חבר הכנסת עודד פורר יצטרף אלינו בהמשך. האלוף במילואים, מר עוזי דיין, יושב ראש מפעל הפיס, מזכ"ל שלום עכשיו לשעבר, יריב אופנהיימר, ליטל שמש, אורחים נכבדים, ערב טוב. הסכסוך הישראלי-ערבי ובצמצום אזורי הסכסוך הישראלי-פלסטיני כבר עבר את גיל המאה, ועדיין לא נראה כי פתרון בר קיימא נמצא באופק. בתחילת שנות ה-90 התקיים אחד מן הניסיונות הכבירים לפתור את הסכסוך באמצעות הסכמי אוסלו, כאשר הגישה בהסכמים אלו, כפי שביטא זאת ראש הממשלה לשעבר יצחק רבין ז"ל, הייתה שלום עושים עם אויבים. הבעיה בגישה הזו הייתה שהאויבים נותרו אויבים, כלומר בעלי שאיפה להריסתה של ישראל, ולכן כל ההתקדמות בתהליך לוותה במרחץ דמים והתקפות טרור נוראיות מצד הפלסטינים. יש הסוברים כי גם גישת הנסיגות החד צדדיות מבוססת גם היא על אותה גישה של שלום עושים עם אויבים, שכן אם האויב הוא אויב ולא ניתן לדבר איתו, נפעל לבד. במבחן התוצאה גם גישה זו לא השיגה את יעדה. מול תפיסת העולם של שלום עושים עם אויבים עלתה לאחרונה תפיסה שונה. היא אולי נשמעת ברגע הראשון אותו דבר, אבל היא שונה בתכלית. מי שמוביל אותה הוא הפילוסוף והמזרחן החשוב, הדוקטור דניאל פייפס, נשיא הפורום למזרח תיכון, או המידל איסט פורום, ותפיסתו היא ששלום עושים עם אויבים מובסים. בלי שישראל תשיג ניצחון ברור, ובלי שהצד הפלסטיני יפנים את תבוסתו, לא יהיה ניתן לעולם להתקדם אפילו צעד אחד קדימה. תנועת אם תרצו לקחה על עצמה את המשימה לדון בסוגיה הזו באקדמיה, ביחד עם הציבור, מקבלי החלטות ומעצבי דעת קהל. כך פועל פרויקט הניצחון הישראלי, זו השנה השנייה לסדרת דיונים בנושא. שאלות שיעלו הערב, האם ניתן לפתור את הסכסוך בלי הכרעה ברורה, בלי ניצחון ברור מבחינת ישראל, מהו בכלל ניצחון ישראל? מהם הקווים המנחים והיעדים הברורים? על כל אלה נדון בערב הזה. תודה רבה, אני מעביר את השרביט לעיתונאית והמגישה ליטל שמש. אבל יש כאן... אתחיל כאן ואולי אני אעבור לשולחן כדי לא להיות פה כל הזמן. ערב טוב לכולם, תודה רבה שהגעתם, תודה רבה מתניה. אנחנו נחכה, כמובן חבר הכנסת פורר יצטרף אלינו, אבל אני אציג את חברי הפאנל בינתיים, האלוף במי לשעבר עוזי דיין, וגם יריב אופנהיימר לשעבר... אם במיל... אלוף במיל, נכון, אתה צודק, אלוף במיל עוזי דיין, יריב אופנהיימר לשעבר מזכ"ל שלום עכשיו, פאנליסט בפטריוטים בערוץ 20, פאנליסט אהוב ויקר בפטריוטים, אז הולך להיות מעניין, הולך להיות ערב מעניין, לא יודעת כמה מכם היו באירוע הקודם של אם תרצו, שגם שם ניהלנו דיון מעניין וענף בענייני הסכסוך ואיך פותרים אותו, סוגיה שמלווה מעניינת את כולנו, מעסיקה את כולנו, הדעות כאן גם מגוונות, כי זה לא מעניין אם הדעות לא מגוונות, אז אולי פשוט נתחיל. טוב, אולי נתחיל איתך דווקא, יריב. כולנו מדברים המון, כל הזמן, על ענייני הסכסוך, על איך פותרים את הסכסוך. אתה ככה שייך לדור הפעילים בתקופה שרובנו היינו באופטימיים. עכשיו הזמנים מעט השתנו, והייתי רוצה לשאול אותך אם אתה עדיין אופטימי בנוגע לפתרון הסכסוך, בנוגע לשלום. אופטימיות זה שומעים? בסדר. אופטימיות זה לא, אני לא יודע אם זה כל כך קריטריון. אני באופן כללי אדם אופטימי, זה לא אומר שאני אדם מפוקח או חכם. זאת אומרת, אופטימיות לא מעידה על משהו... אתה יודע למה אתה אופטימי? זה עניין רגשי. הנמוכים, אנחנו הנמוכים, הם תמיד אופטימיים, כי מהגובה שלנו רואים רק את חצי הכוס המלאה. או שאפשר רק לעלות אולי. אבל אני חושב שכן, בסוף הפתרון של שתי המדינות ופתרון של השגת שלום אמיתי, הוא בעיניי רלוונטי, הוא יקרה, אין לי בזה ספק,
האם אנחנו נהיה כאן כשזה יקרה, אני לא יודע, אבל זה יקרה. והשאלה, כמה נשלם עד שהוא יקרה? אני בוודאי לא רואה שום פתרון אחר שיכול להבטיח את סיום הסכסוך ואת הסגסוג של מדינת ישראל כמו שמגיע לה לסגסג אחרי הסדר שלום. אז אני ריאלי, אני לא יודע אם אני אופטימי, אני מחזיק מעצמי בן אדם ריאלי, אני חושב שבסוף, איך שלא נסתכל על המציאות, נהיה חייבים להיפרד לשתי מדינות. השאלה, כמה דם יישפך עד אז, כמה אנשים יאלצו לעזוב את בתיהם כשנגיע לרגע הזה. מעניין אותי לחדד את השאלה ולשאול אותך, כי אתה יודע, אנחנו זוכרים את תקופתו של רבין, את התקופה שכולנו התהלכנו במצעדי שלום, וככה באמת האמנו בשלום. היה איזשהו איזון בין ימין ושמאל, הייתה מחשבה גם שאתה יודע, הסיכויים של מפלגת העבודה לקחת היו באמת ריאליים, ועם השנים אחרי הסכמי אוסלו, אתה יודע, המפה המדינית השתנתה, האמון של הציבור בפלסטינים קצת ככה הלך לאיבוד באמצע הדרך, גילינו שחותמים על הסכמים ומקבלים בפועל משהו אחר, ומעניין אותי לשאול דווקא אותך אם בתור מי שהיה פעיל בשלום עכשיו, אם משהו באג'נדה שלך השתנה, כלומר ברמת, אם זה ברמת הוויתורים אל מול הפלסטינים, האם משהו באג'נדה שלך השתנה עם השנים? האג'נדה שלי לא תלויה בפלסטינים, האג'נדה שלי היא אג'נדה ציונית ברורה ומובהקת, וגם אם הפלסטינים לא שותפים לה, אני עדיין מחזיק בה. לכן אני לא יכול לאפשר לאף אחד לבלבל אותי עם דברים אחרים. החזון שלי למדינת ישראל, שמדינת ישראל תהיה מדינה יהודית ודמוקרטית. על מנת שזה יקרה, אי אפשר להחזיק עם שלם תחת שליטה ישראלית בלי או לתת לו אזרחות, או להיפרד ממנו. לכן זו העמדה שלי. אם אחר הפלסטינים יגידו, עזבו אותנו, אנחנו לא רוצים יותר מדינה פלסטינית, זו מדינה קטנה, היא מנותקת מעזה, נצטרך להתפשר על המון דברים, אנחנו רוצים מדינה אחת כל אזרחיה. אני לא הולך לתת להם אזרחות ולהגיד להם בבקשה, כי זה יהיה הסוף של החזון הציוני. אבל גם האופציה השנייה שלא לתת להם אזרחות ולהמשיך בשליטה עליהם, מבחינתי, היא סותרת את הערכים ואת הבסיס של התנועה הציונית שמדברת על מדינה יהודית אבל דמוקרטית. לכן בעניין הזה, גם אם הפלסטינים מחר יגידו שהם לא רוצים שתי מדינות והם רוצים מדינה אחת, אני מבחינתי החזון שלי למדינה הוא שתי מדינות. עכשיו, אם כן מסתכלים לתוך הפלסטינים פנימה, אפשר לראות שבתקופת הסכמי אוסלו, איך זה התחיל, מה קרה, מה הציט את העניין הזה. מה שקרה, פריצת הדרך הגדולה באוסלו, הייתה שיצחק רבין, כראש ממשלה, לראשונה חתם על מסמך הבנות עם העת פיילוט המפורסמת, זה עוד לא היה בוושינגטון, זה היה המסמך הראשון, שאומר, מדינת ישראל מכירה בכך שיש עם פלסטיני. חדשות, זה באמת היה אז ניוז. ובצד הפלסטיני, יאסר ערפאת, שיש לו הרבה מאוד דם על הידיים, אבל יאסר ערפאת, בין היתר, היה מנהיג הפלסטיני הראשון שאמר לעם הפלסטיני, אנחנו מכירים במדינת ישראל. אנחנו עוד לא מדברים על הגבולות, אנחנו לא מדברים האם היא תהיה מדינה יהודית או לא, הוא לא נכנס לזה. למרות שדרך אגב ביוטיוב יש מקום אחד שאומר באנגלית, Jewish State. הוא אמר, העם הפלסטיני מכיר במדינת ישראל. עכשיו, ההכרה הפלסטינית הזאת נמשכת. גם אבו מאזן אומר באופן נחרץ ועקבי, גם ברגותי, גם דחלן, גם ג'יבריל רג'וב, כולם מדברים על פתרון של שתי מדינות, על בסיס 67. זאת אומרת שאנחנו, רגע, אנחנו מקשיבים לפלסטינים, מי שרוצה להקשיב להם. אני אומר שוב, גם אם העמדה הפלסטינית תשתנה, זה לא יבלבל אותי. אבל הפלסטינים אומרים בצורה ברורה. יהיה זמן גם לשאלות מהקהל. חבר'ה, גם אם אתם לא רוצים שיקשיבו לפלסטינים, תקשיבו לו. זה בסדר. הפלסטיני, אם אמרתי אי דיוק, אני אשמח שיתקנו אותי. הפלסטינים אומרים בצורה ברורה, אני הייתי במוקטעה, שמעתי את אבו מאזן אומר את זה, ראיתי אותו בטלוויזיה, בערבית, באנגלית, בכל מקום, גם בימים הכי קשים. הוא אומר במפורש, שתי מדינות על בסיס 67. זאת העמדה הרשמית הפלסטינית, ומי ששואל את עצמו, הוזכרו פה הפיגועים בתקופת אוסלו. אני מאמין לו. כן. רגע, פתרון הפליטים, שנייה. השאלה על הפליטים היא שאלה מעולה. אנחנו נגיע גם לזה, רגע. פתרון הפליטים, כי הרי מדבר, הרי בעצם פתרון הפליטים זאת השאלה האמיתית, איך תראה המדינה הישראלית, זאת הבעיה שלנו. הם אומרים פתרון... חבר הכנסת עודד פורר בדיוק מצטרף אלינו, אז בואו נקבל אותו. אני מתנצל על התנועה מירושלים.
הם אומרים באופן מפורש שפתרון שאלת הפליטים יעשה באופן מוסכם על ידי שני הצדדים. מוסכם על ידי שני הצדדים, זאת אומרת שלישראל יש זכות וטו. עכשיו אני ציוני, הרגע הסברתי, מבחינתי הפליטים חזרתם לתוך מדינת ישראל במספרים משמעותיים לא סמליים, זה קו אדום שלא חוצים אותו, אחרת, אין לי, אחרת האג'נדה שלי מתמוטטת. אני בא עם משנה סדורה יהודית ודמוקרטית, לא דמוקרטית ועם רוב ערבי. ולכן, עכשיו... אני לא, לא, ממש לא. אני אומר מדינה דמוקרטית, לא, אני אומר דמוקרטית. בשביל לשמור על הרוב היהודי זה up to us. אנחנו צריכים שמדינת ישראל תהיה מספיק אטרקטיבית, שיותר יהודים ירצו לעלות ופחות יהודים ירצו לרדת. זה אחריות שלנו. לא עושים את זה באופן מלאכותי ששוללים אזרחות למי שלא יהודי. זה הפתרון שלי. אני רק רוצה להגיד מילה על אוסלו ואני אסיים. אוסלו בעיניי היה לקחת חולה אנוש לתוך חדר ניתוח. החולה האנוש הזה זה הישראלים והפלסטינים שדיממו באינטיפאדה הראשונה שקצת נשכחה, אינטיפאדה קשה ביותר שאי אפשר היה לדכא אותה, אכזרית. נכנסנו לחדר ניתוח, לניתוח סופר מסובך. לתוך החדר ניתוח הזה התחילו להתפרץ אנשים, נכנסו אנשי החמאס, ניסו להוציא את החולה מהמכשירים וניסו לחבל בניתוח הזה כי הם מתנגדים לשתי המדינות. נכנס יגאל עמיר, ניסה גם הוא לנתק את החולה מהמכשירים כי גם הוא מתנגד לחזון שתי המדינות. כל צד ניסה לעשות הכל בשביל חבל בהסכם הזה. לצערי חלק מההסכם הזה חובל ואכן לא המשיך ולא צלח, הוא היה אמור להיות הסכם ביניים והוא לא הגיע ליעד הרצוי. אבל מי שהיום מגן על ההסכם הזה בחירוף נפש הם המתנחלים, כי הוא משרת אותם, כי הוא חוצה את הגדה ל-A, B ו-C, ואני לא מכיר אפילו מתנחל אחד היום שרוצה לחזור ל-A ו-B ולשלוט בטול קרם, בשכם, בג'נין, וללכת בכל קסבה ולהיות אחראי לביטחון ולבריאות ולביטוח הלאומי של הפלסטינים בגדה. אז הסכמי אוסלו המושמצים היום מקבלים חיבוק, גם אם לא פומבי, על ידי הימין. כן, אז אתה באמת מוביל אותי לשאלה הבאה שלי. אנחנו ככה בשבועיים האחרונים ראינו את המתווה שהוצע על ידי הנשיא טראמפ, מתווה שלא כולל כרגע חילופי שטחים, דיונים על חילופי שטחים, אבל לא על בסיס קווי 67, לא כולל פינוי יישובים. ראש הממשלה בנימין נתניהו אומר שמדובר במתווה או בהצעה הכי טובה שהפלסטינים יכולים לקבל. אז אני רוצה לשמוע באמת את חברי הפאנל, מה אתם חושבים על המתווה של טראמפ, האם הוא ישים, לא ישים, מה דעתכם עליו? קודם כל ערב טוב לכולם, אני מתנצל על האיחור, פשוט לא יכולתי לצאת מהכנסת עד שסיימנו את ההצבעות, והתנועה לתל אביב הייתה קצת יותר קשה ממה שדמיינו. אני ככה לא יודע אפילו מאיפה להתחיל, כי אני לא יודע מה עשיתם פה עד שאני הגעתי. אבל רק שאלנו על האם עוד מאמינים בפתרון הסכסוך. אז אני רק אדבר על היוזמה, אולי כמה מילים על היוזמה של טראמפ, ואולי בחצי מילה גם על מה אנחנו עשינו בשבוע שעבר בהקשר הזה מול הקונגרס האמריקאי. תראו, ב-25 שנה האחרונות מדינת ישראל דופקת את הראש בקיר עם איזשהו ניסיון חדשני בעולם להגיע לפתרון סכסוך בלי שצד אחד מבין שהוא הפסיד באיזושהי מערכה. ולמה אני מתכוון? אנחנו פה נמצאים ב-120 שנה של מאבק על הזכות שלנו לחיות פה ולהקים פה מדינת לאום לעם היהודי. אנחנו עכשיו כולנו ציינו גם 100 שנה להצהרת בלפור, אגב העלייה הראשונה התחילה הרבה לפני, ומציינים 100 שנה להצהרת בלפור שנתנה הכרה בינלאומית להקמה של בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. ואנחנו שוכחים על מה היו כל המלחמות שלנו. כי ב-1948 הפלישה של מדינות ערב למלחמה מול ישראל הייתה סביב העניין הזה. סביב הרצון למחוק את הבית הלאומי שקם לעם היהודי בארץ ישראל. וכל מלחמות ישראל שהתנהלו, התנהלו סביב העניין הזה. זאת הייתה המהות. ולשמחתי ולדאבונם, אנחנו ניצחנו והם הפסידו. וניצחנו בכל אתגר כזה שהניחו בפנינו מאז ועד היום. ואותה משנה שאמרה, אנחנו ננצח פה עד שהם יבינו שאין להם שום דרך אחרת, אלא להגיע להסדר, נזדקה ב-93. כי ב-93 הבאנו לכאן מתוניס חבורה של טרוריסטים, שמנו אותם כדי לשלוט על האוכלוסייה שהייתה כאן. יעשו את זה בלי בגץ ובלי בצלם, היה מי שאמר, וחשבנו שבא לציון גואל. אבל מה שעשינו, בסך הכל מימשנו את השלב הראשון בתוכנית השלבים הפלסטינית,
שאמרה את מה שאנחנו יכולים לקבל במסע ומתן, נקבל במסע ומתן, ואת מה שלא נמשיך להילחם עליו. בשורה התחתונה, כל יוזמה שתבוא, אם היא לא תבוא, עם הבנה בסיסית קודם כל של שני הצדדים, מי ניצח ומי הפסיד, אין לה שום תוחלת. אני מברך על יוזמות שלום ושיהיו יוזמות של האמריקאים ושיהיו יוזמות שלה, אין לי שום בעיה, שיבואו כולם עם יוזמות וזה טוב. ואני רוצה לראות, אגב, יותר מעורבות אמריקאית באזור הזה ממה שאנחנו ראינו בשמונה שנים האחרונות. אני חושב שהעובדה שלא הייתה מעורבות אמריקאית במזרח התיכון, בעיקר צפונית אלינו, גרמה נזק עצום. אבל אם אני מדבר על מה הולך לקרות כאן, שום יוזמה להערכתי לא תוכל להצליח, אלא אם כן הצד השני יבין שהוא הפסיד, וכשאני מדבר על הפסד, זה אומר שהוא מכיר בזה שקמה פה מדינת ישראל, שהיא בית לאומי לעם היהודי. כל הסיפורים האחרים והסיסמאות האחרות שמנסים למכור לנו, של שתי מדינות כאלה ושלוש מדינות כאלה וארבע מדינות כאלה, אין להם שום תוחלת, כשהכוונה בעצם של אלה שעשו איתם את ההסכם ב-93, היא שיקומו פה שתי מדינות, אחת מדינה פלסטינית נקייה מיהודים, והשנייה עוד מדינה שבהמשך תהיה פלסטינית. אותי לא מעניין בסוף מה יקרה מעבר לגבול שלי, ואני אפילו לא מדבר על הגבולות. כן, אותי מעניין מה יהיה בתוך הגבולות, ובתוך הגבולות צריכה להיות מדינה יהודית לעם היהודי בארץ ישראל, ומי שלא מכיר בזה, אין לי על מה לדבר איתו בכלל מסע ומתן על מה יהיה בהמשך. אני רוצה באמת לצרף את אלוף במיל... יהודית ודמוקרטית, על זה אין שאלה. קודם יהודית. אני רוצה באמת לצרף את אלוף המילואים עוזי דיין ולשאול אותך מה הפתרון שלך לסכסוך, איך אתה רואה את הדבר הזה נפלא? אני קודם כל חושב שאנחנו צריכים... אני קודם כל חושב שהאונוס הזה שאנחנו צריכים כל הזמן להביא פתרון, הוא לא צריך להיות עלינו, ונמאס לי מ-20 שנה שאת עכשיו גם מסבירה עכשיו מה הפתרון שלי. לא בעיה שלי מה הפתרון, בסדר? אני אגיד מה חשוב לי, מה אני צריך לדאוג. אני אמצא בזה גם מקום לפלסטינים, שדרך אגב בזמן הצהרת בלפור עוד לא ידעו שהם פלסטינים בכלל. ולכן כל העיסוק הזה במה היה נראה לי משעמם וחסר כל תכלית. לא מעניין אותי, אני נוקט בלשון יותר קיצונית מה שצריך, כן. לא מעניין אותי מה היה, בסדר? מה שהיה זה כל הזמן שהסבירו שהזמן פועל לרעתנו, שמוכרחים למצוא פתרון, אנחנו החזקים נבוא עם פתרון, יש פתרונות, יש אנשים שעוד עכשיו מפנטזים על הפתרונות האלה. וכל הניסיון לפתרון שזה נכשל שלב אחר שלב. אני הייתי באוסלו, לא מההתחלה, כי בהתחלה הצבא לא היה, אחר כך הייתי. אני יכול לומר לכם, באמת חשבנו שזה שווה ניסוי לפחות. בואו ננסה, נשמע כל כך הגיוני. הרי אנחנו לא רוצים לשלוט בפלסטינים, זה נכון. בגלל שאז לא נהיה מדינה יהודית דמוקרטית, באמת, בצורה שהיא גם לגלית, חוקית, והיא גם מוסרית. בשביל להיות מדינה יהודית דמוקרטית, אנחנו צריכים רוב יהודי מוצק, בצורה מוסרית, בצורה ערכית ובצורה לגלית. זה תמיד היה נכון. בינתיים, וגם אמרו שכל הבעיות במזרח התיכון הם בגלל הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ושימצא לזה פתרון, והוא ימצא פתרון, כי בסך הכל על מה מדברים? היהודים רוצים ביטחון. לא יודע מי אומר את זה, כבר לא אומרים את זה. לפחות כל הערבים שאני מכיר כבר לא אומרים את זה. מבחינתם, הסיפור שהסכסוך הישראלי-פלסטיני או הקונפליקט הישראלי-פלסטיני הוא שורש הבעיות במזרח התיכון, אף מדינה ערבית כבר לא מאמינה בזה. אני אומר לכם מידע, מזה. הם שמים את זה במקום 9-10, הם לא יעזבו את זה, זה לא דבר שיעלם. ולכן, יש בינתיים מלחמה אזורית. המלחמה האזורית הזאת היא, לצערנו, תמשיך. היא מחקה באופן מעשי את הסוגיה מזה שהעניין הישראלי-פלסטיני הוא לב הבעיה. עכשיו, אם הוא לב הבעיה, הוא כנראה גם לא הפתרון לכל הצרות. הרי כל המדיניות של אובמה אמרה, כולם אומרים לא היה לו מדיניות, הייתה לו מדיניות, רק המדיניות אמרה, הבעיה זה הסכסוך הישראלי-פלסטיני, נפתור אותו על ידי זה שניתן ליהודים ביטחון ולפלסטינים או לערבים טריטוריה שטח, וברגע שזה יהיה, כל היחסים
אם מה שהוא קרא האסלאם הפוליטי והמערב השתפרו, כל שלוש ההנחות האלה לא נכונות. ולכן אני גם לא רואה, אתה אמרת ככה לגבי השלום וזה, וזה יגיע בסופו של דבר. הנה המלחמה הזאת, מי עוד משות חושב היום שהוא יודע מה יהיה הסוף? כולם הסבירו, הרי אנחנו יודעים מה יהיה בסוף. לא, אנחנו לא יודעים מה יהיה בסוף. יהיה בסוף מה שאנחנו נדאג. מה אנחנו נדאג? קודם כל, אנחנו צריכים להבין שאנחנו באמת לא רוצים לשלוט בפלסטינים. מה כן עושים בעניין הזה? אני מוכן לקבל כאן והיום את התנאים של יצחק רבין, זכרו לברכה. אחד, ירושלים שלנו, לא למסע ומתן ובלי התעסקות. אפס זכות שיבה. בקעת הירדן בשליטה ישראלית בכל סוג של הסדר שיהיה בעתיד. ואם מישהו עדיין כל כך מודאג מה יקבלו הפלסטינים, התשובה שהם יקבלו אוטונומיה פלוס או less than a state, או פחות ממדינה. זה מאפשר לי להמשיך להגיד שאני לא נגד שתי מדינות לשני עמים, אבל אל תסבירו לי מה היו הגבולות שלי וכולי וכולי. עכשיו, האם זה נותן פתרון מחר בבוקר? לא בהכרח. וכאן אני רוצה להגיד את הנקודה העיקרית, ואם יהיה צורך אני אגן עליה יותר חזק אחר כך. הסטטוס קוו זה לא הדבר הרע ביותר שיכול להיות. לחשוב שבתוך המלחמה האזורית הזאת, המלחמה הטרוריסטית הזאת, הפלסטינים יהיו ורד הדמוקרטיה בכל האזור הזה, זה שטויות. אם רוצים יהודית דמוקרטית, רוצים גם פלסטינית דמוקרטית, זה מעלה את החמאס תוך 24 שעות במקרה הגרוע, במקרה הטוב. ולכן אנחנו צריכים להפסיק לעסוק כל הזמן שהאונוס שלנו, כל הזמן אנחנו מציעים פתרון יותר רע. כמו שאומרים בחיל אוויר, המקום שאליו ירדת הוא מקום שממנו תרד. אתם זוכרים שאבו מאזן נבחר להיות הראיס? צריך לזכור, מאז לא היו בחירות ולא שום דבר, נכון? אבל כשהוא נבחר, אמרתי ליוסי ביילין, זאת ההזדמנות שלך. אתם זוכרים את הסכם ביילין אבו מאזן? אמרתי, תבוא ותגיד לו, אני אחשוב שזה קטסטרופה, אבל אתה לשיטתך, מה אבו מאזן אמר? שהוא לא מכיר הסכם כזה. למה לא להכיר הסכם כזה אם אחר כך יש את האקורד של זה ומה שקלינטון נותן ומה שעמי אילון החליט צריך לתת ומה שאולמרט בערוב ימיו החליט. לכן אנחנו צריכים להפסיק לעסוק בזה שאנחנו צריכים לתת פתרון. אנחנו צריכים לדאוג לאורגנים שלנו. ירושלים, אפס זכות שיבה, הגבול המזרחי בקעת הירדן ו... מה הפלסטינים יקבלו או לא יקבלו, אמרתי, אם רוצים לדבר, צריך לדבר. לא רוצים לדבר, להמשיך לבנות המדינה היהודית דמוקרטית שלנו, זה באמת הניצחון האמיתי שיש לנו על הטרור. אני רוצה רגע להעיר, רק אני חושבת שכל הפאנל הזה, כל ההגדרה של זה, אני לא מבין מאיפה את בכלל מגיבה את הרעיון הזה. העולם לא רק שהוא כפל, לא כפל שמריו, אלא יש, רגע, זה ארוך מדי, זה לא בשביל הקהל. כן. כשהקימו את המדינה לא היו פלסטינים, איך יכול להיות קשור כשהקימו את המדינה? חאג' אמין אל חוסייני לא היה מפוקס על דת? רק שנייה, תכף נראה לך. רגע, אני מסכים שהעולם לא מוכרח לקבל את מה שאני אומר. לחשוב שהעולם היום יש לנו קטסטרופה וכולי, אני אומר לכם, אפילו במזרח התיכון כבר לא חושבים שהסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא לב הבעיה. לשאלה האם זה מלחמה בין דתות או לא, אז
יש לי חדשות בעניין הזה. לא רק שהם לא צריך, אנחנו לא צריכים להסכים שזה תהיה מלחמה בין דתות. אסור לישראל להכריז מלחמה על האסלאם. דרך אגב, לשיטתי, גם צריך לעשות בריתות שקטות והסכמים עם מדינה כמו סעודיה, אבל לא צריך לנופף בזה, כי אז אתה נכנס לאש סולבת בין הסונים לשיעים. ודבר אחרון, יש שינוי בעולם, אבל הוא לא מה שאת אומרת. השינוי בעולם במזרח התיכון הוא שהקו המפריד הזה, בין שהיה בין יהודים למוסלמים או ישראלים וערבים, הוא משתנה היום. הקו המפריד הוא בין מי שרוצה את הסטטוס קוו, את המלחמה בטרור, ולא מוכן להסכים לאיראן גרעינית, לבין מי שהפוך בעניין הזה. בתוך הקו הזה שאני מדבר עליו, יש את מצרים, יש את סעודיה, יש את המפרציות, יש את ירדן, יש רבים וטובים. הם לא יסכימו לברית גלויה בעניין הזה, בעניין הזה אני מסכים, הם לא יסכימו. אבל הולכת ונוצרת בעניין הזה מציאות חדשה, כן. ובניגוד לזמנים של פעם, אין ליגה ערבית ואין דבר כזה אזורי. דרך אגב, אני מוכן לפתרון אזורי, אבל למה אתם מתחילים איתי? בואו נסגור את העניין בסוריה, את הבעיות בעיראק, את תימן, את כולם, וגם אני מוכן בתוך הסדר אזורי כזה, אחרי שכולם מגיעים בו, כי נראה לי חלום עוד באספמיה, גם לעשות סידור ישראלי-פלסטיני. חבר הכנסת פורר גם רוצה להגיד. להגיע להסדר, ואת התחלת לפחות לשיטתי בכיוון הנכון, ואז הלכת לאיזשהו שינוי. להגיע להסדר שהוא רק אנחנו מול הפלסטינים, זה בהחלט לא משרת אותנו. ההסדר שאנחנו צריכים להגיע הוא הסדר בינינו לבין העולם הערבי, שאני מכליל בפנים את הפלסטינים ואת ערביי ארץ ישראל. זאת אומרת, אם אנחנו נגיע לפתרון, כמו שניסו להגיע פעם אחת, הסדר כזה או אחר עם הפלסטינים, בלי שפתרו גם את בעיית הזהות של חלק מערביי ישראל, זה לא הסדר, זה הסדר שיוביל אותנו למדינה פלסטינית שנייה, לפחות לפי התוכנית שחלקם רוצים, חלקם יושבים בכנסת ומנסים לקדם את זה. בגלוי הם אומרים את זה. אומרת חנין זועבי לפני חודש, אין דבר כזה מדינה יהודית. לא, בכלל לא, לא קיים מבחינתה. הדבר השני הוא כמובן הסדר עם העולם הערבי. האינטרס שלנו, המרכזי, ופה אני מסכים עם עוזי, הוא שבתוך הסדר כזה אני מקבל לפחות גם יחסים עם העולם הערבי המתון שאין לי איתו היום יחסים גלויים לפחות. בתוך המכלול הזה, זה הסדר ששווה להגיע אליו. כל הסדר שבו אנחנו יוצאים מטריטוריה, נותנים אותה למיליציה כזו או אחרת, ואומרים לה, תשלטי את בטריטוריה הזו, וזה ההסדר שעשיתי, הוא לא הסדר מבחינתנו, כי הוא יוביל אותנו לסכסוך הבא, שיהיה פשוט יותר קרוב. לא יכול להיות שבתוך ההסדר הזה יישארו לי פה 20% שומרים, מבחינתנו זאת לא מדינה יהודית, אנחנו לא לויאלים למדינה יהודית, אנחנו לויאלים למדינה פלסטינית. אם אתם לויאלים למדינה אחרת, תהיו אזרחי מדינה אחרת. אגב, יכולים להישאר לגור פה כתושבים, אבל עם אזרחות למדינה אחרת, תקראו לה איך שתרצו, שתהיה מעבר לגבול איפשהו לא יהיה. כן, יריב. כל כך הרבה נושאים עולים פה ככה בהרף עין. אני רוצה שנייה לחזור לכותרת של הכנס, הכותרת היא ניצחון ישראלי. אנחנו ציינו 100 שנה להצהרת בלפור, זה אכן ניצחון ציוני. אבל בעיניי ציינו עוד דבר חשוב השנה, וזה 40 שנה לביקורו של סאדאת בארץ, וזה ניצחון ישראלי. גם 50 שנה לשחרור ירושלים. והניצחון, אפשר לדבר על זה, ירושלים שוחררת, אתה יכול לעלות להתפלל בהר הבית, השכונות הערביות במזרח ירושלים זה ירושלים, סיסמאות זה יפה. אבל עזבו את ירושלים שנייה, בואו נדבר על סאדאת. 40 שנה לביקור סאדאת. מתי סאדאת הגיע לארץ? אחרי שהוא הובס, הרי נאמר פה ששלום עושים עם אויבים מובסים. אני מזכיר לכם, שנייה, אני מזכיר לכם את ההיסטוריה לפני ש... רגע, שנייה, לא, א', לא נולדתי. רגע, תן לי לסיים. 100%, בסדר גמור. אני מזכיר לכם, אני מזכיר לכם שאחרי ששת הימים, שאז מצרים הובסה, ואז מצרים נשארה בלי חיל אוויר, ואז בשישה ימים השגנו, רגע, ב-73... אחרי 21 יום, ב-73. ב-73, אבוי למדינת ישראל... תנו לי יריב לענות. רגע, תנו לי יריב רק. אבוי למדינת ישראל עוד ניצחון כמו ביום כיפור. אבוי לנו.
זה מלחמת יום כיפור הייתה מלחמה איומה ונוראית. ומי ש... חבר'ה, מי שרוצה לדבר על נרטיבים לבריאות, תיסעו בבקשה לקהיר, אני נסעתי, ותראו את גשר אוקטובר ואת שכונת אוקטובר ואת אוניברסיטת אוקטובר ומה לא אוקטובר, חולצות אוקטובר, כי מבחינתם מלחמת 73. שנייה, חבר'ה, אני מבין שאני... הקשבתם לאחרים, תקשיבו גם לי, אני מבטיח לסיים מיד. ב-73 בנרטיב המצרי זה היה ניצחון, אוקיי? לא מתווכח של צבאי, בנרטיב המצרי. ודווקא אחרי הניצחון, סאדאת הגיע לארץ. כך שאתה לא צריך להביס את האויב בשביל לנצח, לפעמים דווקא להפך. זאת הדוגמה, זאת המציאות. אתה מהווה את הארץ. סאדאת הגיע לארץ רק כי הוא הבין, אחרי 73, שאין לו שום סיכוי. גם בהישג הכי גדול שלו לכאורה, שהיה בתחילת המלחמה, אחרי שהוא הבין שהוא הולך לקבל את כל סיני. אחרי מלחמת 73, הוא הבין שהוא צבאית את מדינת ישראל לא יוכל להכריע. לסאדאת לא היה פנטזיה לשלוט בתל אביב, ואני אומר לכם שסאדאת הגיע לכאן אחרי שהוא קיבל הבטחה לכל סיני. עכשיו, כמו שעוזי אמר, אנחנו יכולים לדבר הרבה מאוד על ההיסטוריה, באמת בשעה מסוים זה מפסיק להיות מעניין. מבחינתי ניצחון ישראלי, יהיה לייצר שני הישגים. אחד, מציאות שבה מדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית, וההישג השני, שאנחנו חלק אינטגרלי מהמזרח התיכון, עם הסכמים ונורמליזציה עם כל העולם הערבי. וההסכם הזה, ההצעה הזאת נמצאת על שולחננו. הליגה הערבית אומרים בצורה מפורשת, גם אין ליגה ערבית יותר, אבל היא קיימת, מדינות ערב שמרכיבות הליגה הערבית. אוקיי, הרגע דיברת על הסכם אזורי, גם אתה, אני מתחבר אליכם. ההסכם עם הפלסטינים צריך להיות תחת מטריה בינלאומית, בין היתר הסכם אזורי מהעולם הערבי, והעולם הערבי מוכן לצאת מהארון ולחשוף את הקשרים שלו עם ישראל, ובתנאי דבר אחד, תפסיקו לשלול מהעם הפלסטיני את זכויותיו. זה הנקודה, ואת ההחלטה האם לעם הפלסטיני שגר מעבר לקו הירוק יש זכויות או לא, ההחלטה הזאת נמצאת בין היתר בידיים שלי. אז יריב, זה באמת מתחבר לשאלה הבאה שלי. מתחבר לשאלה הבאה שלי. המיקרופון הזה קצת... שומעים טוב? אוקיי. זה מתחבר לשאלה הבאה שלי. חבר הכנסת פורר דיבר על העניין הזה של ההכרה במדינה יהודית, ואנחנו רואים איזושהי סרבנות פלסטינית, אתה יודע, כבר כמה עשורים. כל הצעה שהונחה על שולחנו של הפלסטינים הם סירבו לה, ואני רוצה באמת לשאול אותך אם אתה מאמין ברצון של הצד השני לצאת ולתת, אם אתה מאמין ברצון של הצד השני להכיר בזכותך לחיות פה, הזכירו פה גם את זכות השיבה, אני מכניסה גם את אונרה למשוואה הזאת, את הדרך הזאת לשמר את בעיית הפליטים, האם באמת הצד השני רוצה לפתור את הסכסוך או שהוא רוצה לשמר אותו עד שהציונים בעצם יידחקו מכאן החוצה? אני בוחר לענות בדרך הקשה ולא בדרך הקלה. הדרך הקלה היא להגיד כן, הדרך הקשה היא לנסות להביא את הצד השני. אבו מאזן מייצג את הפלסטינים שגרים בגדה, ואולי גם באלה שבעזה עכשיו עם ההסכם. הוא לא מייצג את הפלסטינים שנמצאים בשאר מדינות ערב מפוזרים במחנות פליטים. לכן יש לו קושי בשם העם הפלסטיני לחתום על ויתור של זכות השיבה. ולכן השאלה האם הוא מוכן בעניין הזה ללכת לקו האדום גם של השמאל הישראלי, זאת שאלה טובה. וכאן מגיעה לעזרתו הליגה הערבית או מדינות ערב שמרכיבות את הליגה הערבית, וברגע שמדובר בהסדר שגם מבחינה ציבורית הוא הסדר לא רק של אבו מאזן אלא של העולם הערבי מול ישראל, לאבו מאזן יש סיי מול אותם פליטים פלסטינים, זה מבחינה פומבית, ומבחינה מעשית ההסדר הזה אמור למצוא פתרון לאותם פליטים פלסטינים במדינות ערב מסביב, ואולי גם במדינות כמו קנדה, ארצות הברית ואירופה. ולכן אנחנו זקוקים להסדר אזורי שבין היתר יבטיח תשובה לשאלה הזאת. לבד אבו מאזן מול כל הפלסטינים שאינם מתגוררים בגדה, זה לא פשוט. אחרי שאמרתי את התשובה המורכבת הזאת, יש תשובה יותר פשוטה. בסוף ששואלים את אבו מאזן, מה ההסכם שאתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה לבוא לצפת, לראות את הבית שלי ולחזור הביתה לרמאללה, כי הבית שלי ברמאללה. אני מכיר בשתי מדינות על גבולות 67. בשתי מדינות אני, שני עמים? רגע, אני אדבר על השני... אני אענה על זה. כן. אתם, מדינת ישראל, אתם הריבון. אתם רוצים להחליט שאתם מדינה יהודית? לבריאות. אתם רוצים להחליט שאתם מדינת כל אזרחיה? לבריאות. יש אצלכם רוב ערבי ואתם מחליטים שאתם מדינה פלסטינית? לבריאות. אני לא מחליט עבורכם מי אתם. זאת החלטה שלכם. מבחינתי,
זה הפתרון. אני לא צריך ממנו להישבע אמונים לציונות. העניין הוא יריב שברגע שאבו מאזן לא מכיר בך ובזכותך למדינה יהודית, המאבק במדינת ישראל יימשך, ואתה שואף להגיע למצב שבו יש פה שלום, שבו אתה חי לצד ישות פלסטינית, אני מניחה. רגע, קודם כל אני שואף למצב שבו מדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית, וכל מי שגר בתחומה הוא אזרח שווה זכויות. זה בעיניי הבסיס. זה גם הפוטנציאל לשלום, כי אם אין שוויון זכויות אז תמיד יהיה סכסוך. עכשיו, אם יש מדינה לידך ולא מוצא חן בעיניך שאתה מדינה יהודית או מדינת כל אזרחי או מה שזה, היא יכולה לקטר עד מחר. אם היא תתקוף אותי, אני אתקוף את החזרה, וזה יהיה אקט של מלחמה. אני מהבחינה הזאת מאוד מאוד ברור, אני לא צריך את הגושפנקה הפלסטינית, אני צריך הסדר שאומר okay. שפליטים פלסטינים לא נכנסים למדינת ישראל בצורה כזאת שתשנה את המאזן הדמוגרפי. אז בוא ניתן לעוזי לענות. אני רוצה להעמיד עמדה שונה לגמרי, ויש לי יתרון בשולחן הזה. פשוט אני היחידי שנלחמתי כבר מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים, ויש לי יותר שעות ערפאת ואבו מאזן לכל האולם הזה ביחד. אין היום פרטנר פלסטיני להסדר קבע, להסדר מלא. לכל מיני דברים, ביניים וכולי, וזה אפשר להסתדר. סליחה? מה? רגע, קודם כל מותר שלא דעה אחרת, הוא לא צריך לו להבין. זה בגלל שהוא מייצג את הפלסטינים כמו שאני אמרתי. חבר'ה, מה מצאתם על מה להתנפל? דרך אגב, יש עוד אלופים שחושבים הפוך מאוד. נכון. לא רק פשוטי עם כמוני, יש כמה אלופים, ששב"כ לשעבר. זה נכון, לא, לא. שמוסד לשעבר. זה נכון, יש הזכות. הזכות לטעות ולדבר שטויות עם חירויות היסוד של האנשים. לכן זה פועל לכל הכיוונים. נכון, נכון. עכשיו תקשיבו. אין פרטנר פלסטיני, לא היה, ואין להסדר קבע. אני בין היחידים, אולי היחיד, שאמר לברק לא לנסוע לקמפ דיוויד. ושאלתי למה, אמרתי לו, אתה הולך לשם עם הסדר שבחיים ערפאת לא יחתום עליו. למה? כי זה מתחיל במילים End of conflict, no more claims. קץ הסכסוך, אין יותר תביעות. בחיים לא יחתום על זה. שאל אותי למה? אמרתי לו, בוא ניקח דוגמה פשוטה, ירושלים, הוא יחתום? הוא יחתום על הסדר שלך, ירושלים, בקומות שמשמעותו בעולם הערבי, שהוא נותן ליהודים את מה שסלח הדין היובי שחרר. לא יחתום על זה. הוא לא יחתום על שום דבר בנושא פליטים, גם תדעי פשרה, נוסח פרס, זכרו לברכה אותי. למה? כי הוא להבנתו, אין לו מנדט מהפזורה הפלסטינית לחתום שהוא מוותר על החלום שלהם. זה נכון שאבו מאזן גדל בתור ילד בצפת, אני מכיר את אבו מאזן. אבו מאזן יותר נוקשה מערפאת בצדדים שנוגעים לבסיס הזה של המסע ומתן. הוא לא יחתום על זה, ואין לו פלסטיני אחר שיחתום על זה. הפלסטינים יהיו מוכנים להסדרי ביניים, לדברים וכו'. להביא אותם היום לחתום על הסדר קבע, מה שאנחנו לא נוותר לא יעזור. לא רק שלא יעזור, אלא תשימו לב, כל הסיסמה הזאת עם קווי 67, מציע לקרוא את מה שהפלסטינים כותבים על זה, חוסיין אגה, אחמד חלדי וכולי. It's not the territorial issue stupid. זה מאמר בניו יורק טיימס ריוויו, שאומר, שימו לב, אתם חושבים שהסיפור הזה עם שטחים תמורת שלום יעבדו, ואתם טועים. דרך אגב, אפשר לראות את זה. יצאנו מלבנון עד הסנטימטר האחרון, זה שינה את האופי של חיזבאללה? לא, זה שינה במידה מסוימת את יכולות הפעולה שלה, נכון. יצאנו בעזה עם עקירה במחיר היום, ניתן היה לשש, פלסטינים יגידו, אוקיי, קיבלנו פה מה שרצינו, עכשיו בואו נעביר את המרכז הכובד ליהודה ושומרון, לגדה המערבית. זה קרה? זה לא קרה, וזה לא יקרה, בגלל שהסכסוך הזה מבחינתם הוא יותר עמוק ויותר זהותי. האם זה אומר שאף פעם לא יהיה שלום? לא יודע, אף פעם זה מילה קשה. בזמן הניכר לעין, הניסוע לעין, אנחנו צריכים קודם כל להתכונן לא לפי הכוונות של האויבים שלנו, שיותר נכון מה שאנחנו חושבים שזה הכוונות שלהם, אלא לפי היכולות.
אם היינו הולכים לפי הכוונות, היינו מקשיבים למי שהציע לנו לתת את הגולן תמורת הסכם. תארו לכם איך היינו היום עומדים על איזה הסכם עם בשאר אסד. רק אנשים הזויים חושבים שזה היה משנה את מהלך המזרח התיכון. לא היה, בסדר. לכן אני אומר, אנחנו צריכים להתעקש על הגבולות מצבים המצבים. רגע, לא ליצור. רגע. מותר לו להגיב, זה בסדר. אנחנו לא בשביל לדבר. בשולחן הזה, תנו לשולחן להסתדר. בסופו של דבר, לכן, אנחנו צריכים להגיד על הדברים שהם האורגנים שלנו, להמשיך לעשות את זה, אפילו לעשות דברים חד צדדיים, זה לא דבר מאוד מומלץ, אבל אין סיכוי להגיע לדברים אחרים, ואם אתם רוצים כותרת בזה, אני שנים התנגדתי לענייני סיפוח חלקיים וכולי, כי כשאתה מספח משהו אז אתה מסביר מה אתה לא מספח בהזדמנות חגיגית זאת. אני בכלל לא משוכנע היום שלא נכון לישראל מבחינת בקעת הירדן לקחת את כל, במובן הרחב של המילה כפי שרבין אמר, עד כביש אלון כולל ולספח אותו למדינת ישראל מתוך אמירה, שימו לב, זה הגבול המזרחי שלנו מעכשיו לתמיד. אני רוצה אז לצרף את חבר הכנסת פורר ולחדד את השאלה. אומר יריב אופנהיימר, אני לא צריך את ההכרה של הצד השני. אומר עוזי דיין, אין לנו פרטנר בכלל בצד השני. וראינו אגב רק השבוע את אבו מאזן מורה לנתק קשר עם המגעים, עם הבית הלבן, בגלל שטראמפ החליט או איים לסגור את נציגות אש"ף בוושינגטון. אז איפה אתה על הסקאלה הזאת של... כאן שלא יעביר אותה לירושלים, את הנציגות הפלסטינית. אז איפה אתה על הסקאלה הזאת של האם אפשר בכלל לשבת עם הפלסטינים למסע ומתן או לא? המצב היום הוא, ואנחנו רואים את זה, ואני חושב שפה נתחבר לדברים שאמר עוזי, שמבחינת הפלסטינים, שמבחינת הפלסטינים, המלחמה הזו נמשכת. הם חתמו איתנו על הסכם לפני 25 שנה, המלחמה הזו נמשכת, וכל הסכם שהם לא יחתמו איתנו, מבחינתם המלחמה נמשכת. אתה אמרת שאף הוא לא יחתום על סיום הסכסוך, כל זמן שאין מישהו שחותם איתי על סיום סכסוך, אז המילה הזו של הסכם שלום, שתצא מהלקסיקו, אפשר לדבר על הסדרים כאלה אחרים כדי להסדיר את החיים שלנו כאן, אבל אי אפשר לדבר על שלום, בלי שיש סיום סכסוך, וסיום סכסוך זה כשיש צד אחד מנצח וצד אחד שמפסיד. אתן דוגמה, מצאו ב-74 בג'ונגלים חייל יפני, שלא התקנו אותו, סיפור אמיתי, שלא התקנו אותו שהמלחמה נגמרה, והוא מבחינתו ממשיך להילחם. עכשיו, אותה סיטואציה פה, יש פה חלק מהאנשים, כמו יריב, שחושב שהמלחמה נגמרה ב-93, והבעיה היא שאת הצד השני לא התקנו שהמלחמה נגמרה. כשאתה נכנס לספרי הלימוד, כשאתה נכנס לספרי הלימוד הפלסטינים, של הרשות הפלסטינית, שמקבל את תקציב מארצות הברית, מקבל את תקציב מאירופה, אנחנו יצרנו פה איזשהו מנגנון שהביא אותנו פה והפך את אבו מאזן לנשיא, יושב ראש, איך שכל אחד קורא לו, ובכסף הזה מדינת ישראל לא קיימת על המפה שהם לומדים. תלמידי כיתות ב' מקבלים לצבוע את מפת פלסטין, אין ישראל בכלל. כל המפה היא בדגלי פלסטין. אז כשזאת היא הגישה, בוודאי שאין מה לדבר על שלום. ולכן אני חוזר לפרדיגמה, כן, של לנסות ולשנות התפיסה לתפיסה של ניצחון. ואני אתן דוגמה מההסכם האחרון שנעשה בעולם, הסכם שלום, עשו בקולומביה. לא יודע אם שמעתם על הסדר השלום בקולומביה, שהממשלה חתמה עם המחתרת הפארק, אחרי עשרות שנים של מאבק מאוד מאוד עקוב מדם. אגב, נשיא קולומביה קיבל שם פרס נובל לשלום, על הסדר שלום שהוא באמת עשה, לא על הסדר שלום שאולי הוא יעשה. ובחידוש הזה של מה שקרה שם, ויגידו לכם מי שמכיר את הסכסוך הזה, המחתרת הקולומביאנית התיישבה לשולחן המסע ומתן, אחרי שהיא הניפה דגל לבן, הייתה עם הגב לקיר, בתוך הג'ונגלים, הבינו שאין להם סיכוי, ורק אז הם ישבו מול הממשלה, וגם רק אז כשהם הבינו שהשאיפה שלהם לשנות את קולומביה לא תהיה, נתנה להם ממשלת קולומביה את ההטבות שנתנו להם. כל זמן, כל זמן שההנהגה הפלסטינית לא מקבלת את זה שיש פה מדינה יהודית ודמוקרטית בארץ ישראל,
את שירי השלום אפשר להוציא מהרפרטואר. כן, בוא ניתן רק ליריב לענות, ואז נוכל לקחת גם שאלות מהקהל. אני לא חושב שהסכסוך הזה הוא סכסוך דתי בעיקרון, ואני לא חושב שהוא סכסוך על אדמה, על קרקע בעיקרון. אני אולי אפתיע אתכם. אני חושב שהסכסוך הזה, אני גם יכול להוכיח. מיד, אפשר לצחוק, אני יכול להוכיח. הסכסוך הזה מתחיל בשאלת הזכויות. אדם שנולד ללא זכויות, לעומת אדם שיש לו זכויות, האדם ללא הזכויות, יש שתי אופציות. או שהוא לחשוב רק על טובתו האישית, האם יש לו משכורת מחר בבוקר, אם הוא מפחד וכו', ואז יש שם בבית, וישמור את הכעס מבפנים, או שהוא יתקומם. זה האופציה. בגלל זה אתה חושב את הראש לשנייה. זאת האופציה. זה המצב שאנחנו מתמודדים איתו היום. עכשיו, יש לנו נס. בניסוי הזה שנקרא הסכסוך הישראלי-פלסטיני יש לנו קבוצה אחת ויש לנו קבוצת ביקורת. אנחנו עכשיו באוניברסיטה זה כמו מחקר. קבוצת המחקר שלנו זאת הם הפלסטינים בגדה ובעזה, וקבוצת הביקורת שלנו הם ערבים ישראלים שרובם מגדירים את עצמם כפלסטינים. יש עוד קבוצה, יש לך את החבר'ה בעזה. אמרתי, בגדה ובעזה. עכשיו, החבר'ה בעזה רוצים להיות יחד עם החבר'ה בגדה באותה מדינה. הם לא נפרדים. עכשיו, חבר'ה, אני יודע איזה מאתגר, תחכו שנייה. רגע, תנו לה, בואו ניתן ליריב לזה. הערבים הישראלים, מה ההבדל בינם לבין הערבים בגדה? מה ההבדל? הם מוסלמים, הם דוברי ערבית, הם מדברים ערבית, הם גולשים בפייסבוק, רואים את ג'זירה. למה שאתם נוסעים לנצרת אתם לא צריכים אוטובוס ממוגן ולחברון כן? מתי נכנסת לאום אל-פחם? גם לאום אל-פחם, גם ניסע ביחד. גם יום אל-פחם. בוא נשאר לך בוועדות הבחירות ונראה מה קורה באום אל-פחם. למה? מה קרה? זה הרי סכסוך דתי, לא? זה סכסוך על קרקע, לא. יריב, יצאו מחבלים גם מהתנחלויות. כמה? מה? יצאו מחבלים גם מהתנחלויות. איזה מחבלים יצאו מהתנחלויות וכמה מחבלים יצאו מאום אל-פחם? מיליון, למעלה ממיליון ערבים ישראלים אפשר לספור על אולי שתי ידיים את כמות המחבלים. וזו... שתי ידיים של עשרה אנשים. אני יודע שקשה לכם, אבל קבוצת המחקר הזאת מוכיחה שכאשר... שנייה, קבוצות המחקר, אם נבדוק את הנתונים אתה תראה שבאחוזים יש יותר מפלגים מתנחלים מאשר אזרחים ערבים ישראלים. חבל שאני אלך לשם. קבוצת המחקר הזאת מוכיחה שכאשר יש לאנשים זכויות, גם אם הערבים הישראלים מרגישים מופלים, וגם אם יש להם קונפליקט זהויות, כי הם מרגישים גם שהם פלסטינים, הם עדיין, ברגע שיש להם זכויות, הם לא מתקוממים, הם מצביעים לכנסת, הם הולכים להפגנות, הם חלק מהחברה הישראלית. חברים, רגע. ולכן... חברים, יהיה זמן לשאלות. לכן הם רצפו את הדרוזים על הר הבית. לכן ילד פלסטיני... יריב, אני רוצה אבל לחדד את הזווית הזאת ולשאול אותך, אם אתה לא חושב שבאיזשהו מקום מי שפגע בזכויות, או מי שדרדר את המצב של התושבים, כי הרי גם ברשות הפלסטינית יש כל מחאה גדולה, מחאה חברתית, בתוך הרשות, בלוגרים שמעלים בלוגים על השחיתות ברשות הפלסטינית, המצב בעזה שהחמאס הביא את התושבים להיכנס אליו, כלומר, המצב שלהם יכל היה להיות טוב יותר אם היו להם מנהיגים שיביאו אותם לא, אתה יודע, לא להשקיע את כל המשאבים והכסף שלהם בלשמר את הסכסוך, בלשמר את המאבק נגד ישראל. אז אולי האצבע המאשימה שלך כלפי הזכויות צריכה להיות כלפי הרשות הפלסטינית וכלפי מנהיגי החמאס. סבא שלי לחם במחתרות בלחי, ואני מאוד גאה במה שהוא עשה. אני לא זוכר שהיו שם בחירות. אני לא זוכר שלפני בן גוריון, גם בתקופת בן גוריון הראשונה זה לא בדיוק היה דמוקרטיה במיטבה. אז אל תטיפו למי שאין מדינה שאין לו דמוקרטיה. אתה לא יכול לייצר מדינה דמוקרטית שאין לך מדינה, כמו שאתה לא יכול לייצר כלכלה נורמלית שאין לך מדינה. אבל יריב, זה לא מה ששאלתי. אוקיי, עכשיו, לא, אני אומר על הצד הפלסטיני שהם לא דמוקרטיה ושהם מתוסכלים ומומרים. לא, מה שאני אומר זה שכמויות הכספים שמוזרמים לעזה, שמוזרמים לרשות הפלסטינית. כלומר, תראה מה מדינת ישראל עם כל הקושי הביטחוני, מה אנחנו עשינו בשבעים שנה. אנחנו במדינה, זה בדיוק. ועדיין יש שם שחיתות מאוד גדולה ברשות הפלסטינית. חברים, תפתחו איתו. ובחמאס. תפתחו איתו, והשחיתות... עכשיו אנחנו כל כך נלמד את הפלסטינים איך להתמודד עם שחיתות, איזה מורים אנחנו נהיה. תפתחו איתו ישראלי. עכשיו, לי השאלה אליכם, אם אפשר. שכל אחד שד את עצמו בלב. נניח הפלסטינים מאמצים את החזון של עודד ואומרים, אתם יודעים מה? שתי מדינות, נכיר בכם, נשאיר יחד איתכם את ההמנון.
והפלסטינים כבר אין שם שחיתות, ודמוקרטיה במיטבה, והחמאס עושה קידוש בימי שישי. אתם מוכנים לוותר על יהודה ושומרון? זאת השאלה. אז זה הכל תירוצים. טוב, חבר'ה, בואו, בואו נבחר, חברים, לא, לא בואו נעשה את זה מסודר, חברים, מסודר, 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 יהיה לנו זמן, רגע, חבר'ה, אי אפשר ככה לשמוע אף אחד, כן, בואו נתחיל, כן, אנחנו פותחים את זה לשאלות מהקהל, נעשה את זה מסודר, אז בואו נתחיל איתך. כן, אני רוצה לראות לריב, תראה, יש לנו הסכם עם עזה, שמ-2005, ואני מצטט מתוכו, בהסכם המעברים, ישראל מוותרת על שליטתה המלאה במעטפת החיצונית של רצועת עזה, היינו זה כולל המעטפת הימית והמעטפת האווירית. בנוסף, כל הטיעון שישראל ממשיכה לשלוט על עזה, לפי מה שאני קורא בצלם ואמנסטי, הם טוענים שמיוני 2007, כלומר רק כשחמאס עלה, ישראל החלה לשלוט. מה שאומר שבעצם בשנת 2006 לא הייתה שליטה אפקטיבית ישראלית על עזה. אז מה השאלה? ומה התוצאה שאנחנו מקבלים? שיש לי כאן גרף, מה שאתה רואה באדום, זה 5 שנים לפני ההתנתקות, מה שאתה רואה בכחול זה שנה אחת לבד אחרי ההתנתקות, אתה רואה ששני שליש מהקסאמים נחתו בשנה אחת, ובגרף יותר במתקדם שאתה יכול לראות בספר, יש עלייה. עכשיו, כמו שאתה רואה, הייתה יציאה מעזה טוטלית, ולמרות הכל קיבלנו גם קסאמים בתופרת יצוקה ואנשים מהמחנה שלך אפילו והתחילו להמשיך לתרץ את זה שיש עדיין כיבוש ובגלל זה המנהרות והקסאמים והכיבוש. אוקיי, שאלה, שאלה טובה, יריב. אחד, יש עדיין כיבוש, עזה נמצאת תחת שיטה ישראלית מכל... רגע, שנייה, תן לי, שאלת, מי סביב? אנחנו שותים לה יום אחד שהעזתים היו לחלוטין חופשיים, אבל צריך לזכור משהו אחד, כל השאלה על עזה היא מופרכת, כי אנשים שגרים בעזה, מבחינתם עזה זה שכונה או זה מחוז של המדינה הפלסטינית. גם הם קשורים לירושלים, גם הם קשורים לגדה. עכשיו, הניסיון של שרון לקחת את עזה... גם לתל אביב. שנייה. קשורים גם לתל אביב לשיטתך. אז כאן יש גבול. אתה לא מקשיב למה ההנהגה שלהם אומרת. אני מקשיב לחלק. אני, תראה, דיברת על ספרי הלימוד. תראה לי ספר לימוד אחד שמלומד בכיתה ישראלית, ולא בבית ספר הדו-לשוני. ספר לימוד אחד שבו יש מדינה פלסטינית. יש מדינה פלסטינית? תראה לי, תראה לי ספר לימוד אחד שבו מופיעים הפלסטינים. מה, אין רשות פלסטינית בהיסטוריה? מה אתה מדבר? מה, לא לומדים את הסכמי אוסלו? לא לומדים, מה אתה מדבר? אל תטיף לפלסטינים. למה, אתה לא מלמד את הסכמי אוסלו? השטח מסומן על המפה, יריב, השטח של הרשות מסומן על המפה. אבל השאלה על עזה. אני חשבתי, אנחנו הלכנו עם סטיקרים שאמרו יוצאים מעזה, מתחילים לדבר. כי לי היה ברור שהפתרון בעזה, כמו בלבנון, הוא פתרון חלקי. מה זה אומר שהוא פתרון חלקי? זה אומר שמצבנו יותר טוב אחרי שיצאנו מעזה, ותראה את הגרפים של כל השנים, לא רק את השנה אחרי. את כל... לא, אבל הספר לא מעודכן. ואתה יודע מה? יש לי שאלה אחת. אתם מכירים, אתם מכירים... בוא נראה את מספר ההרוגים. בוא נראה את מספר ההרוגים, אתה תהיה ירידה דרמטית. בוא נראה את השנתיים האחרונות, ירידה דרמטית. ירידה דרמטית. לעומת מה שהיה קודם. ירידה דרמטית. ואני אומר לכם, התשובה הכי פשוטה לשאלת עזה היא לא אצלי, אצלכם. יש כאן מישהו, או נמצא מישהו, גם אותם אני סופר, יש כאן מישהו, ויש מישהו מחוץ לעולם הזה, שבאמת רוצה לחזור לעזה? יש עוד מישהו כאן, או מחוץ לעולם הזה, שרוצה לחזור לצפון השומרון? יש מישהו רציני שרוצה לחזור לדרום לבנון? יריב. עובדה שהציבור הישראלי לא רוצה לחזור לשם. יריב, העניין הוא, יריב, ואנחנו חוזרים לשם. יריב, העניין הוא שאמרת שאתה לא, לא אכפת לך מה הצד השני רוצה, אלא מה אתה רוצה לעשות. נכון. ואז כשאומרים, כשנותנים את הדוגמה הזאת של יצאנו מעזה ותראו מה קיבלנו, אז אומרים, לא, הייתה יציאה חד צדדית. ברור, כי תושבי עזה, מבחינתם הפתרון והזכויות... אז צריך את ההסכמה של הצד השני. זה לא עניין של הסכמה. אם אתה מגיע להסכם, אז יש לך הסכמה. אתה צריך שההסכם הזה יהיה מבוסס על זכויות. תושבי עזה מבחינתם הם לא תושבי עזה, הם תושבי פלסטין. והם רוצים לנוע גם בשטחי הגדה. ותושבי הגדה מבחינתם הם גם תושבי פלסטין. תגידו, תושבי שדרות הם תושבי מדינת ישראל, נכון? הם לא תושבי שדרות. אותו דבר תושבי עזה הם תושבי פלסטין, ועד שלא תגיע להסדר עם פלסטין, לא יהיה לך שלום. חברים, להיות בשקט, בוא ניקח שאלה. כן, את רצית לשאול? איך? בוא תסביר לי, תושבי עזה, באיזה פלסטין הם חיו לפני 67,
ואיך היה הקשר שלהם מול הגדה לפני 67? בואו נשמע עוד שקט ושנוכל להספיק לקחת כמה שיותר. הסבא שלי היה פה וגם אבא שלו. בואו ניקח עוד שאלה, אנחנו לא יודעים לזמן פשוט חבל. כן, איך קוראים לך? סנוני. אין אחד שיפו לא מולדת פה והוא יוותר עליה בהסכם שלום. אתה חולם שאבו מאזן אמר שהוא רוצה שתי מדינות גבולות 67. אני, חצי מהמשפחה שלי ביהודה ושומרון, מוותר, מוותר על כל ירושלים. סע מחר לבוקטה, נסע אותו. אז אני רוצה לתת לך דוגמה, יריב. בתקופת שציפי, לפני מספר שנים הגיעו לאו"ם משלחת ישראלית והיו צריכים לחתום על הצהרת כוונות עם איש שהיה אז חשוב ברשות הפלסטינית, סלאם פיאד, ובהצהרת הכוונות הייתה הצהרה כזו באו"ם, היה כתוב בסוף two states for two people, וסלאם פיאד אחרי שכבר הכל היה מנוסח הוא אומר על המסמך הזה אני לא חותם, אני חותם על שתי מדינות. נכון. אני לא חותם על שתי מדינות לשני עמים. מהסיבה הפשוטה שמבחינתם אין הסכם שמסיים את המלחמה הזו. מבחינתם כל הסכם הוא נקודת הפתיחה למלחמה הבאה כדי להחריב. קודם כל, אם יש את אומר נכון, אם אנחנו לקחת את ההצעה בקמפ דיוויד או את ההצעה של אולמרט ולא לקחת. ועובדה שלא, כי הם כן רציניים בחתימה שלהם. רציתי לתת הסתנות. רק שנייה, תכף ניתן שאלה. לא, לא, אני רוצה שורה אחת. יש לי הצעה לשיח פה, תשמעו. השאלה היא מה נכון לנו לעשות, מה אנחנו צריכים לעשות. נסו לכוון לזה את השאלות, זה לא סדרת חינוך ליריב. זה סתם בזבוז זמן. אנחנו רוב הזמן מתווכחים פה על איזה נרטיבים שהיו או לא היו וכולי. אני מאוד ממליץ לכוון את זה. נוסטלגיה זה דבר נחמד, אבל זה לא מדיניות. כן, רעיון מצוין, אז בואו ניקח כמה שאלות ואז אנחנו נעיר, כן? אוקיי, רגע, בוא ניקח עוד שאלה, ניקח לך כאן שאלה. לפני הקמת המדינה. אני רוצה רגע לתקן משהו שיריב אמר. יריב, השכונה הזאתית היא בעצם, אם תסתכל על שמות המשפחה, על התרבות, הם בעצם מצרים. הם לא אנשי יהודה ושומרון. זה לא נכון. אני אומר זה לא נכון, בגלל שהערבים שהיו ברצועת עזה לא קיבלו אפילו אזרחות מצרית כל השנים. זה לא מקרה שהמצרים לא רוצים אותם ולא יקבלו אותם אף פעם. הערבים שחיו ביהודה ושומרון הם היו אזרח סוג בית ירדני, אבל הייתה להם אזרחות ירדנית וסוג של דרכון ירדני. כל אלה שגרו בעזה רק לידיעה לא היו אף פעם אזרחים מצרים, וכל מה שהיה להם זה מין לסה פסה, לכן הם חסרי אזרחות בכלל. אוקיי, אז הוא התכוון שהם הגיעו משם. רגע, אני רוצה פשוט לקחת, הערה מובנת, אני רוצה פשוט לקחת עוד כמה שאלות, וכן. יריב, אתה הכוכב הערב. הם גם כולם ינסו לשכנע אותך. השאלה שלי מתחלקת לשלושה חלקים. זה נקרא שלוש שאלות, זה לא נקרא, מתחלקת. איפה אתה מעביר את הגבול, ובהנחה שאתה... אבל ברדודים. אוקיי, אז בוא ניתן ליריב לענות, קדימה. טוב, אני אנסה לענות מאוד מהר בשישיות מקום, זה הרצאה שלמה. אבל בגדול, איפה, לגבי עזה, גם ישראל היא לא בדיוק הומוגנית, ויש לך ערבים ישראלים, ויש לך חרדים, ויש לך שבטים פה, אז בואו לא נטיף לפלסטינים על זה שהם לא הומוגנים ולא כולם אותו דבר.
אין עם פלסטיני, פיזית הם נמצאים שם. מי שמשרת בשטחים, או הולך טייל שם ולא רק מסתכל על המתנחלים, אי אפשר להתעלם, הם שם. הם אנשים שנולדים שם. עכשיו צריך, מדינת ישראל צריכה לקבל החלטה מה עושה. הם לא, אז מה? אז מה הם? אז רגע, אז מה זה לא עם? אני רוצה להבין מה המשמעות של... אני זורם איתך, אין להם היסטוריה, הם הגיעו מהירח. So what? הם עכשיו נמצאים פה. לא עם, אז מה הם? הם בעלי חיים, הם עובדים זרים, מה הם? הטרוריסטים. ילד שנולד הוא בן אפס עכשיו, הוא לא יודע לדבר ערבית. הוא נולד בכפר פלסטיני ולידו בהתנחלות נולד עוד ילד בן אפס. ברגע שלאחד יש זכויות, לשני אין זכויות, אחד כובש את השני, נקודה. אין לי אפשר לברוח משם. אוקיי, הפתרון שלך לסכסוך, אני נשאלה פה עוד שאלה, אז רק בקצרה. כן, איפה עובר הגבול? הגבול הוא על בסיס 67 עם חילופי שטחים, זה גם הליגה הערבית רוצה, וזה גם מה שהפלסטינים אומרים. לגבי ירושלים, זרקתי פה. אתה יודע, בהצעה הערבית זה מה שהיא מדברת, ואני מקשיב למה זה. עכשיו, אם מה שאתה אומר נכון, אתה מוכן לוותר והמשפחה שלך מוכנה, אני לא צוחק. סל המוקטה, תנסה אותו. אני אומר לך, למה אנחנו צריכים לבדוק את זה? בוא ניסה ונבדוק. עכשיו, רגע, הגבול הוא 67, ירושלים. אני זרקתי פה הערה, ירושלים, הפתרון של השמאל ושל קלינטון ואחרים לירושלים דומה מאוד למצב הנוכחי. שאומר, השכונות הערביות במזרח ירושלים יהיו פלסטין, השכונות, שגם היום הם פלסטין, מישהו נוסע לשם, אף אחד, גם לא העירייה, חלקם עוד מעבר לגדר בכלל. השכונות היהודיות יישארו על מקומן, כמו גילו, כמו רמת שלמה, והם יישארו חלק מירושלים המערבית, הם יהפכו להיות ירושלים המערבית, ובעיר העתיקה תהיה ריבונות משותפת. זה נשמע דמיוני, נכון? מה המצב היום בהר הבית? ריבונות ישראלית? ריבונות יהודית? אוקיי. גם היום יש ריבונות משותפת. בהצעה שלי זה יהיה תחת הסכם, ואז הסיכוי שנוכל להגיע להסדר שבו יהודים מתפללים בהר הבית גדול יותר מהמצב הנוכחי. אוקיי. אז אפשר להתרגז, אבל הפתרון לירושלים דומה מאוד למצב הנוכחי של היום. אוקיי. פשוט בוא יהיה נעשה בהסדר. סבב, רגע, חברים, רגע, בוא נעשה סבב. לגבי מתנחלים, אנחנו מדברים על 100,000 מתנחלים. הבעיה, לא, אבל הפינוי... החברים, אמרתי חילופי שטחים, הפינוי מדבר על בין שליש לקצת יותר, בין 100 ל-130 אלף מתנחלים שיצטרכו להתפנות מההתנחלויות המבודדות. רגע, מבחינה לוגיסטית ומבחינת מקום, מדינת ישראל שקלטה מיליון עולים חדשים בעשר שנים תוכל לקלוט 100,000 מתנחלים. הבעיה היא לא לוגיסטית ולא תשלום ולא מקום, הבעיה היא חברתית, אידיאולוגית, זה אנשים הכי אידיאולוגיים, הכי עם בעלי מוטיבציה, והאם החברה הישראלית תוכל לשרוד מהלך כזה? זה בעיניי שאלה פסיכולוגית חברתית, לא שאלה של כסף ומקום, כי זה יש, ברוך השם, אנחנו רוצים הרבה יותר עולים, אנחנו רוצים הרבה מעל 100,000 עולים לתוך מדינת ישראל, אז אפשר גם לקלוט 100,000 מתנחלים. אוקיי, בואו נעשה עוד סבב שאלות זריז, ניקח כמה. כן. רק כל אחד בקצרה כדי שיהיה זמן לכולם. עושה שגיאה בצורת השאלות האלה. הנה, עוזי, קיבלת שאלה. עוזי, קיבלת שאלה. אז שישאר פה ויעסקו. קיבלת שאלה, השאלה לעוזי, הוא אומר. הגיע הזמן, כן. למה מתכוון פוטין במה? קח רק את המיקרופון. השיחות שלו עם אסד. אוקיי, מזל שיש לנו... הייתה השבוע למי שלא מעודכן. עכשיו גם נפרשן את פוטין, אתה יודע? הייתה, למי שלא מעודכן, הייתה פגישת פסגה בין פוטין ואסד ברוסיה, אז כן. פרשנותו של עוזי דיין. כן. גם זה יש לי יתרון, כי אני הייתי... אני היחידי פה שפגש את פוטין בפגישת עבודה. נכון? כן. עוד ששרון נפגש איתו בפעם הראשונה. פוטין רוצה את האינטרסים של הרוסים. הוא מבין שזה סיפור מורכב, אבל הוא לא מעניין אותו. ודרך אגב, הוא לא ישאל אף פעם ברוסיה, מה אתה חושב שביבי חושב או שטראמפ חושב? לא יעסקו בשאלה הזאת. הרוסים באו למזרח התיכון, א' כי נתנו להם. מי נתן להם? אובמה. ברגע שיש ריק כזה, נתן לו אפשרות. הוא הגיע למזרח התיכון לא בשביל לצאת מפה. הוא הגיע למזרח התיכון כי הוא רוצה בתפיסתו כמעצמה וכולי להשפיע על הדברים. מה קורה במזרח התיכון? הוא היה צריך למצוא צד בעניין הזה. הוא אימר
על הצד של בשאר האסד והצליח בו. אני מזכיר את כל הישראלים שהסבירו פעם את הרעיון, כמה זמן הוא יחזיק ולא יחזיק, זה כל המומחים. מציע לכם בכלל משהו בענייני מומחים. המלחמה הזאת במזרח התיכון חיסלה את המומחים. אין יותר מומחים, כולל לא המומחים האלה. אני מציע, בעניין הזה להקשיב לסבתא שלי. כשהייתי ילד, סבתא שלי בזה למומחים. כל פעם שהיו מומחים, היא הייתה אוספת הילדים, הייתה אומרת קינדרלך, אל תקשיבו לאקספרטים, היא קראה להם, למומחים. אמרה, תמיד תזכרו שתיבת נוח בנה יהודי אחד המטר חובבן, ואת הטיטניק צוות של מומחים. ככה הייתה אומרת. לכן, לא יודע לומר לך בהקשר הזה מה יהיה. אני יודע שהרוסים באו אחד בשבילו לצאת. שניים, הם אמרו בסך הכל על הסוס הנכון, ולכן זה יימשך. מבחינתנו, האינטרס שלנו עד היום בסוריה היה בסך הכל להגן על התושבים שלנו. למה? בגלל שבסוריה אנחנו לא יכולים להשפיע השפעה גדולה, ומצד שני אין שם טובים ורעים. יש רעים, רעים מאוד, רעים במיוחד, רעים באופן יוצא מן הכלל. אין שם, אני אומר לך, וזה אין מישהו שאתה תגיד, אני בעדו. אנחנו צריכים לדאוג כמה שנוכל לאינטרסים של הדרוזים ושל הקורדים. אוקיי. בהקשר הזה, עוד הערת הזערה אחת לכל המומחים. במזרח התיכון מתחולל שינוי עמוק מאוד. והוא מתחולל ביסודו בגלל שיש בכל המזרח התיכון רק ארבע מדינות אמיתיות. מדינה אמיתית זה מדינה שיש לה לאום, שללאום יש מולדת, יכולים להתווכח על הגבולות, שיש לה מורשת, היסטוריה ותרבות וכו'. כל השאר, לא אני, צ'רצ'יל קרא להם שבטים עם דגל. ומה שקורה במהלך הזה זה שמדינות מתפוררות בעניין הזה. כולם היו מונרכיות בהתחלה, כולל סוריה הייתה מונרכיה, בלבנון היו שש מונרכיות, כולל של הדרוזים דרך אגב, עיראק, כולם היו מונרכיות. אחר כך בחלק מהמקומות הגנרלים החליפו את המלכים, והיום מה שקורה זה בכלל רעידת אדמה ומדינות הם זה, להיזהר בעניין של תוקפים. לאנשים יש זכות הגדרה עצמית, אם אנחנו אוהבים את זה ואם אנחנו לא אוהבים את זה. ולכן גם ארצות הברית אפשר להגיד שאין לה לא היסטוריה, לא זה ולא זה. אבל זה לא אומר, ירדן היא שבטים עם דגל, סוריה היא שבטים עם דגל, עיראק היא שבטים עם דגל, מצרים לא, טורקיה לא, איראן לא וישראל לא. זה ארבע המדינות האמיתיות שקיימות. זה לא אומר שלאחרים אין זכות קיום. זה אומר שהם תחת סכנה גדולה של התפוררות. הרוסים בתוך כל המלחמה הזאת, לכן אנחנו צריכים להמשיך לשמור איתם על קשר. אנחנו צריכים גם להמשיך לשמור על קשר עם הטורקים, בגלל שהאיום הלאומי הגדול ביותר הוא איראן גרעינית. בעניין הזה אפשר ללכד קואליציה לא גלויה, אבל אפשר ללכד סוג של ברית של כל המדינות הסונית וזה שחוששות מפצצה שיעית גרעינית. עם הרוסים אנחנו צריכים להיות מתואמים טוב ככל האפשר. הניסיון, כאילו המחשבה שכל פגישה שלנו עם הרוסים זה איזה סיפור אהבה וכולם, לא, זה לא. אבל אנחנו לא רוצים שגץ ידליק מלחמה שאנחנו לא מעוניינים בה. אנחנו לא רוצים התנגשות צבאית עם הרוסים. ומי שלא אוהב עם הטורקים, תשימו לב שהטורקים הם לפחות הכוח שמתנגד לאיראן. והיום בסוריה, בזה אני מסיים, מה שאנחנו רוצים באמת מהרוסים, אנחנו רוצים להגיד, שימו לב מה האינטרסים שלנו היום. זה לא רק להגן על התושבים ושלא יהיו טילי קרקע ים נגד אסדות הגז שלנו וכולי. אנחנו לא רוצים דריסת רגל לאיראן. למה? כי אם איראן תמשיך להיות מדינת טרור וגם יהיה מאחורי המטריה הגרעינית, זה דבר שאף אחד לא אוהב להתעסק איתו. ולכן יש לנו, בניגוד למה שהיה לפני כן, בשבועות, בחודשים האחרונים, אינטרס ברור שבסוריה לא תהיה דריסת רגל לאיראן לאורך זמן. וזה אפרופו אמרת, okay. נדבר על סוריה,
תאר לך שהיה לנו עכשיו את אייסיס ואת ג'ובת נוסרה ואת חיזבאללה וכולי על גדות הכנרת והירדן. אוקיי, טוב, לצערי זמננו תם, אני רוצה להודות למשתתפי הפאנל על הדיון המעניין הזה, חבר הכנסת עודד פורר, יריב אופנהיימר, אלוף במילא, עוזי דיין, תודה רבה לכם שהגעתם, וזהו, תגיעו גם לדיונים הבאים. אני חושב שהסכום של האירוע הזה, שעוזי... אתם יכולים... שניהם לדעות של רבין, הבעיה שצריך זה לדעות של רבין שהיה חי. אצלך זה הדעות של רבין, אחרי שהוא שינה את דעתו לאחר המוות. אבל תודה שבאתם. אוקיי, אנחנו... תודה לכולם שהגעתם, תודה לליטל, תודה לעוזי, תודה יריב, תודה לעודד, לחבר הכנסת פורר. אנחנו שמחים מאוד שהגעתם, למרות הכל, למרות הגשם, למרות הבלבול עם הכיתות, תודה רבה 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 שהגעתם. אנחנו נשמח שתישארו מעודכנים בעמוד הפייסבוק של התנועה, גם דרך המיילים, נעדכן אתכם בפעילויות הבאות. שיהיה ערב טוב. עכשיו אין לך הרבה אנשים לשאול אותך שאלות, כי למיילים אתה לא עונה אף פעם. זה לא חד. למה אתה עוד מעט נדבקתי למה?